אחד הרעיונות של קדימה הוא דווקא לדלג על קבלני קולות ועל מתווכים. המפלגה העסיקה את טובי ירוחם. טובי ירוחם היה אמור לגייס כספים עבור צחי הנגבי לעמותה שהקימו, ופנו לכל אותם אנשים שצחי הנגבי עזר להם פעם, הכיר אותם, מינה אותם. חבר'ה, בואו, הבן אדם, החבר בצרה, תביאו מה שנקרא כסף. לקחו בין 200 שקל ל10,000 ל50,000 שקל, כל אחד כפי יכולתו וכפי הלחץ שהופעל עליו. מותר לי בשעות הערב לנסות לעזור לחבר, כמו להרבה מקרים אחרים שאני רץ ועוזר בערבים. איפה הבעיה פה? טובי ירוחם שהוא נוסע עם הרכב שלו, מעודד פעילים, מתחזק קשר עם פעילים. שמע, אני קודם כל אני התבקשתי לעזור בגיוס תרומות. אני תרמתי ממשרדי, תרמתי 10,000 שקל. ראיתי בן אדם במצוקה. לא משנה שכשאני הייתי במצוקה, אפילו טלפונים לא הרימו, וכמו שאני מבין גם היו שותפים בסוד לקחת ולהכניס אותי לשק כחול ולזרוק לים. הייתי בן אדם במצוקה, צריך לעזור, אז תורמים. פניתי גם לכל מיני אנשי עסקים שיתרמו, אבל לא ציפיתי שיכולו לפנות לכל מיני אנשים פוליטיים. אז בדקנו ככל יכולתנו. קודם כל, הנגבי אכן הקים עמותה לגיוס כסף עבור ההוצאות המשפטיות שלו. נזכיר, הוא שכר את עורך הדין ויינרוט, עורך דין יקר מאוד. הוא לא הסתיר את זה. הוא הצליח לגייס 5 מיליון שקלים, והיה לו קשה מאוד לגייס את הכסף, הוא אפילו אמר את זה לכם באחת ההזדמנויות. קיבלתי מהעורך שלי מכתב לפני שבוע, שעם כל האהבה והידידות והאמונה שלו בצדקתי, הוא ייאלץ לבקש מבית המשפט לפתור אותו מהייצוג שלו. גם סיפור העסקה של טובי ירוחם, העוזר של הנגבי, במפלגת קדימה, סופר פה בתוכנית הזאת, כאשר פרסמנו שהוא עולה לקדימה יותר מ-20,000 שקל לחודש, למרות שעבודתו עבור המפלגה די מצומצמת. כך או כך אנחנו לקחנו את איציק חדד ושלחנו אותו למכון הפוליגרף של זיו ירוחם. כן, וזה הממצא הפורמלי. נראה כי הנבדק דובר אמת קרוב לוודאי בטענה כי טובי ירוחם גייס כספי תרומות עבור צחי הנגבי בשעות שהוא עסק בשכר בקדימה. אתה שמעת מטובי ירוחם ישירות שמה שהוא עושה זה יום-יום, נוסע ממקום למקום, מחפש כספים לגייס? ודאי. והיו גם עיתות מצוקה שבהם הוא לא עמד ביעדי הגיוס, והוא אמר בוא תעזור לי, בוא פה, כן, ממש, באופן שיטתי, מסודר מהיום הראשון. הוא היה איש הקשר לעניין... יושבת ראש המפלגה הייתה מודעת לכך אישית? ודאי. איך אתה יודע את זה? קודם כל דובר על זה לא פעם ולא פעמיים. בנוכחותה? בוודאי. ב100% היא שומעת את הדבר הזה, היא יודעת את זה, היא יודעת שהיא מחזיקה לצחי את טובי, ואם היא מעיזה לגעת בטובי, צחי מוריד לה את הראש. זה דברים שהיו ידועים, אין פה משחקים. צחי זה טובי, דליה איציק זה גלית, ושלום הנהג. לכל אחד יש מישהו.